אתה שואל אותי אם לבחור? בטח לבחור. ובחרת בנו מכל העמים. אני אגיד לך משהו, בן אדם שלא בוחר הוא בכלל לא בן אדם בעיניי. לבחור בין טוב לרע, לעבוד או לא לעבוד. הנה למשל אני, זקי בן דן, כן? עומד כל הזמן בפתח של הבנק ושואל, יש לך נשק? יש לך נשק? יש לך נשק? למה מישהו? מישהו בא ואמר, יש לי נשק, למה אתה צריך? ועכשיו החיים שלי הסתדרו, הנה בבקשה! יש כסף, למה יש דמי אבטלה, יש בחורות, ואם יש בחורות, מי צריך בחירות? איפה הייתי? במי אני הולך לבחור? מה אני אגיד לך? כולם אותו דבר. אולמרט, לא איזשהו, לא איזשהו מלווה. מלווה שערות ומלווה בדירות. וביבי, כל הזמן עם סיגר בגודל של פיל, מאפר לנו על המוח. ופרץ, צעקות, מגפונים, שביטות. אני בן אדם עדין, רגוע. לא אוהב שצועקים עליי. לא אוהב שצועקים עליי ולא אוהב שמאפרים עליי, ברור. מי אני חושב הולך לזכות? למה זה משנה בכלל? זה הכל אותו דבר. אז בגלל זה אני אומר, אתם תנהלו את העניינים שלכם וזקי ינהל את המדינה שלו. אני הולך סדר את החנאה הזאת פה בובה, משהו אקסטרה לוקס. סדר לי איזה אוהל, סדר לי פה איזה נרגילה, פינג'אן, איזה זולה קטנה לבחורות, הכל בסדר. תאמין לי, אני בבחירות של עצמי ניצחתי, הייתי מועמד טוב, ועכשיו אני עומד פה בכבוד. וגם אתה, אתה צריך לבחור בעצמך כל יום דבר ראשון בבוקר. זה מה שטוב, אתה מבין? הכל צפוי והרשות נתונה. זכותך לבחור, יותר מזה חובתך לבחור. אבל תמיד, תעדיף להיבחר.